אנחנו יודעים שחודש אדר הוא חודש האחרון שבראשי חדשים. יש ראש השנה, שזה א' בתשרי, ויש ניסן, שזה ראש השנה לחודשים. ואדר הוא חודש האחרון לחודשים. ואנחנו מאמינים שנסיים את השנה של החודשים בשמחה, בתשובה, בקדושה, בעילוי יתר. אנחנו אמרנו, מנהגנו לומר, שער הרחמים לעום בכו בודח ביום ראש החודש הזה פותח. בשונה מהרבה עדות, שהם אומרים את זה במצבים שונים אחרים. אנחנו אומרים את זה את הפתיחה של לקראת תפילת ערבית. שער הרחמים מקדימים ואומרים, קם החזן, ואומר שער הרחמים לעום בכו בודח. ביום ראש החודש הזה פותח. שער הרחמים. האם זה אותה שער שנמצא בירושלים? אנחנו ננסה לפרש את הדברים של שער הרחמים בכמה נקודות. על פי תכלל עץ החיים שהוא מפרש את הנושא הזה. הוא אומר, שיש לגרום יום ראש חודש וליתא דאדרבא ביום כמו שבעבור, ורצה לומר בעבור, יום ראש חודש הזה יתפתח ונמצא שמתפלל על כל הימים שיפתחו בהם שערי רחמים בעבור יום ראש חודש זה. ועל כן מה שאמרנו בנוסח, רצה שבשבת יום ישעי, יש רוצים לגרום ישעי וליתא בלשון קצר הוא, וכאילו כתוב בעבור יום ישעי לכו אגרו, ודכבוד זה הרבה במגרו, יש הרבה כמו יום ישעי לכו אגרו, הרבה פסוקים כאלה במקרא. שעינו עשירו, עד דאמר ונשלמו פורים סבותינו, חשוף זרועכו, לשון גילוי, על שם חשף השם את זרוע קודשו, גאולה לעבדים, כי כמו שהחודש מתחדש, כן ישראל עתידים להתחדש כמותה, ולצאת לחירות ולאור גדול. יזורה, הוואו בשורג, יהוא מתפעל, לא כמו יזורה, אלא נובהו, שהוא פועל יוצא. מי שמבין את הסגנון הימני, מבין את הדברים האלה שאנחנו אומרים, מנסים לדייק, נעימה כזאת מיוחדת של שער הרחמים, במיוחד התימנים הוותיקים יודעים לומר את זה בניואנסים יפים. חלקואים הם ישראל שהם שבורים בגלות. חלקואים בית כתבות הם, לא חלקואים ביחד, אלו חל כהן. בית כתבות הם חלקואים, עיין ברש"י. מגינו תוגה והנחה מן החן, תיתן להם בגינת לב. עדו הסוררו, הם האומות, כבודם פלח, ממש מילה במילה, משפט במשפט, לתרגם שאנחנו תמיד קראנו את זה, ולא תמיד אנחנו נכנסנו לעוביו של המילים, ולמה הוא מתכוון. יש הרבה פרשנויות יתר במקומות אחרים, אבל אנחנו נכנס רק אל המילים עצמם. כבודם פלח, עניין ביקוע מנעד יפלח עץ, חץ, כבודו. דע כי אמירת מזמור בורכי נפשי אינו בסידורים משנים, היא לא נמצא בסידורים משנים שלנו, זולת בדפוסים, רק בדפוסים מיוחדים. והרמ"א בתשובה סימן כ"ה, וזה לשונו. בראש חודש למוסף ומנחה סידרנו לומר ברכי נפשי, על פי מדרש הנעלה, כי לא מצאנו לו בגמרא סדר שיר, ונכון הוא על פי, אנחנו אומרים אחרי זה ישלב את
שער הרחמים, ומסיימים, מתחילים בורכי נפשי, אלוהי, יודעת עמד, ודבו הזרפון, וכולי וכולי. נכון, הוא אף על פי שמספר סופרים זכרו, ובואו ישב עליהם מתאנום. מכל מקום בורכי נפשי עדיף לנו, עד כאן, ומכל מקום קשיא לי. אם חששו בסדר אמירתו לצאת ידי חובת המצריכים, לא אומרו, למה אין אומרים אותו ביום ראש חודש עצמו, ואומרים אותו רק בערב ראש חודש, רק בלילה, ואין אומרים אותו ביום. רק המזמור המסור להם בסידוריהם הוא מזמור שיר ונשים של חודש. לא אומרים את כל את הבורכי נפשי ביום ראש חודש. למעשה הם אומרים זה אחרי שער הרחמים, אומרים את בורכי נפשי. אבל בראש חודש אומרים את המזמור שיר ונשים של חודש. כאשר נביא לכמן סמוכותיו, ועוד עיקר אמירת השיר הוא בשחר, אבל בלילה אינו מעכב, כדחתיו, בית יוסף, סימן גלב, אי אפשר. ועל זה כאמר שם, ובאמת שקיבלתי מזקנים תלמידי חכמים, שאמירת מזמור בורכי לא מטעם דחוששים, לסברת האומר לאומרו בראש חודש, אך טעם אחר בדבר, והוא שידוע כי נגעי בני אדם מתעוררים בחדתות ציהרו, כנזכר בזוהר הקודש בכמה מקומות, ולכן אומרים אותו להגן לבד כי סגולת מזמור לזה להרוג המזיקין. אנחנו אומרים שאדר, במיוחד אדר, אני השם רפואיך, יש עוד חודשים, שאומר אני לדודי ודודי לי אלול, כל מיני ראשי תיבות. אבל פה במיוחד באדר אני בורכי נפשי, אני השם רפואיך, זה עניין מאוד גדול, כי סגולה מזמור זה להרוג את המזיקים. באמת אומרים פה, כמו שהוא אומר, עץ החיים, שיש סגולה גדולה לומר את בורכי נפשי בעיון כבד, כדי זה הורג את המזיקים, אדם שיש לו מזיקים, השם רחם, והם פוגעים בו, והוא צריך שמירה, כנזכר בספר שמוש תהילים להרשב"ץ, זה ראשונו. השולחן ערוך סימן תחת בערבית שחרית ומנחה אומר יעלה ויבוא ברצה, ואם לא אמרו בערבית אין מחזירים אותו, בין שראש חודש יום א', בין שראש חודש בבית ימים, כמו החודש, שאנחנו לא אומרים שמחזירים אותו אם שכח, שאין מקדישין החודש בלילה, אבל בשחרית ומנחה חוזר, אם שכח ביום חוזר, שזה קידוש ליום, אבל בלילה לא מחזירים אותו. ואם נזכר קודם שהתחיל מודיעין, אומרו במקום שנזכר, ואם לא נזכר עד שהתחיל מודיעין, אם נזכר קודם שהשלים התפילה חוזר לרסה, ואם לא נזכר עד שהשלים תפילתו חוזר לראש, בתחילת התפילה, השם סבוד היטבתו, הוא יגיד ירדך. ואם רגיל לומר תחנונים מחר תפילתו, אם לא עקר רגליו חוזר לרצה, אם עקר רגליו חוזר מהשם סבודי, אבל אם לא עקר רגליו חוזר לרצה. ספק אם הזכיר או לאו, אין צריך לחזור. אם הוא בספק, פתאום נזכר, אמרתי יעלה ויבוא, לא אמרתי. איך אומרים, כמו שאמרנו בשיעור קודם, שאדם בתפילת שחרית לפעמים לא מתחיל השם סבודי תפתח, והוא מתחיל כמו ספינה לשייט בכל העולם, נזכר בבעיות, נזכר בזה, נזכר בתשלומים, נזכר בחובות, בעבודה, בפרנסה, בילד, בילדה, בנכד, בנכדה. זה רחמתה. השם רחם. זהו על אדם, לכן צריך להיות ערני. כשאדם הולך עומד 18, בספק אם הזכיר, אם לאו, אין צריך לחזור. אם הוא בספק, אין צריך לחזור. כי ספק ברכות, להוגל. שליח ציבור ששכח לא יחזור, אפילו שליח ציבור, ולא הזכירו לו ציבור. גם הם עסוקים, סומכים עליו. שהציבור אומר ולא חזר. ויסמוך במה שאומר החזרה. אם הוא אפילו יתפלל יחד עם הציבור, והוא אפילו שהשליח ציבור לא אמר, אז בחזרה יגיד את זה, כי הציבור יזכיר לו.
ואם טעה בתפילת הציבור גם כן, לא יחזור. שהרי תפילת המוספים לפניו, יש לנו תפילת מוסף. שם הוא מסלים את הנושא של ראש חודש, הזכיר שם את ראש חודש. אם שכח בליל ראש חודש ולא התפלל ערבית, אם טעה בתשלומים, כמו ששכח מנחה וצריך להתפלל פעמיים ערבית, ולא הזכיר ראש חודש, אין מחזירים אותו. סימן, כמו שהוא אומר פה, בפרח זה סימן ק"ח. היא זוכר זיכרוננו, הגר סינן דאין טעם לגרוס לפניך 2 פעמים. היא זוכר לפנינו. ביום ראש החודש הזה, ואף על פי שהוא לילה, לפי שהלילה בכלל היום. אבל היום אינו נקרא בשם לילה, וכן אומרים בלילי יום טוב, את יום חג פלוני, לפי שהלילה בכלל יום. ושארית הנוסח, פירוש תפילת המועדים. וקוראים להלל בדילוג, כמו שכתוב בפנים. ברוך אתה אדוני אלוהינו חלום כל יום. והוא לשון הרמב"ם, וסייס בא שם, וזהו המנהג הפשוט. קוראים את זה בדילוג. ואף על גב שאין אומרים הלל אלא במועדים, שהם זכר ליציאת מצרים, ולזה נקרא הלל המצרי, שאמרו דוד ברוח הקודש. דוד מזכיר פה עץ חיים, שזה המנהג הפשוט, אפילו שאין אומרים את ההלל אלא במועדים, בהרחבה, שהם זכר ליציאת מצרים, ולזה נקרא הלל המצרי, שאמרו דוד ברוח הקודש. על ידי י"מ, מן אמרינן, אומרים אותו בראש חודש, משום שמקביעות ראש חודש נמשך זמן המועדים, כמו שאמרנו, והיו לעזות המועדים. ואין מברכין עליו לא בתחילה ולא בסוף, כי כן היא סברת הריף והרמב"ם, וגם רש"י. דמנהגו לא מברכינן. וכן השולחן ערוך שכן נוהגים בכל מלכות ארץ ישראל וסביבותיה, וכן דברי הפרח. מה שאין מברכים שהחיינו על ההלל לפני שמקצתן של חודשים חסרים, מה שאין מברכים, למה לא מברכים על שהחיינו על הלל ראש החודשים? לפי שמקצתן של חודשים חסרים, הם לא משלמים. כ"ט, פחות, ואין לברך בפחות מלמד יום. כי זה לא מושלם, זה לא 30 יום. ואם תאמר, יש לומר לברך בחודש שהוא מלא, הרי בוא נגיד שלגבי חודשים שהם קצרים, אוקיי, לא נברך. אבל מה לגבי חודשים שהם מלאים? 30 יום? ואפילו 31. ויש לומר דכיוון דאינו מברך בחודש חסר, והרי הוא גם ככה במלא. דאין כן נתת דבריך לשיעורים, וכדי אשכחון בתפילת ראש חודש. דאין צריך לסדר לתפילה. אף על גב דמקצתן באות לפרקים. ודע שדעת השעה שולחן ערוך לקרוא את ההלל בין יחיד ובין בציבור, גם אם אדם מתפלל בבית, ונקלע לעניין שהוא לא יכול להגיע למניין או לבית הכנסת, נבצר ממנו. בין בציבור והרמב"ם, בהלל חנוכה סבר לד יחיד לא יקרא הלל כלל. אומרים בחנוכה, בשונה מראש חודש, לא יקרא לבד, יחידי. ראש חודש, בסדר. זה נאנס, נחמונו פטרה. מסיבה מצדקת כמובן, לא סתם. אבל בחנוכה, שאדם שהוא מטפל יחיד, לא יקרא הלל לכלל. הכיצד? ואם התחיל ישלים, וכן בשאר ימי הפסח, גם בפסח, שקוראים שם את ההלל, קוראים בדילוג, ראשי חודשים, עד כאן לשונו. וכן, הרי זה זכר ברכה, דברי רבנו, להשוות חולו של פסח לראש חודש. כי הוא רוצה להשוות פה את הנושא של פסח לראש חודש. וזה נראה כדעת כל המפרשים, חוץ מהרמב"ם. זכרונו לברכה שחילק ביניהם ואמר, דבחולו של פסח אפילו יחיד מחויב לקראתו בדילוג. שעיקר התקנה כך, הייתה לקראתו בדילוג,
בחול הפסח. עד כאן. וזה לשונו בתפילות הפסח. משום בערב אחי, בעיה אחי. כתב מעריקה וזה נראה לשונו, שהיחיד כשקורא אותו בציבור, טוב לקרוא אותו מיושב, כדי שלא יעבור בפומבי על דברי הרמב"ם. הוא אומר, תקרא את זה במיושב, במקום לעמוד, תקרא את זה מיושב. למה? שלא יעבור על דברי הרמב"ם, שאומר, אין לקרות את ההלל ביחיד. וכן נהגו הראשונים לקרות מיושב בשעת קריאת התורה, או היו אומרים אותו עם הציבור קודם תפילה, עד כאן לשונו. והפרח כתב דאף לדברי הרמב"ם, כל שיש 10 בבית הכנסת, מצא שפי לקרותו, ולא בקרא יחיד, לא לקרותו יחיד, אבל כשקורא אותו בביתו, על ערב שבת. וסיים בכל אלו העניינים, המנהג, בעיקר בנהרה ופשטה. והוא ממשיך ואומר, נסיים את הקטע האחרון, בגמרא סוכה הוא אומר, ברוך הבא, והם אומרים ברוך בשם השם, מכאן לשומע כעונה, עד כאן. וכך כתב ברמב"ם, בהלל חנוכה ובספרי כתיב יד, ובתכלל משם הרמב"ם בנוסחתו. הוא לוקח את הנוסחה של הרמב"ם משם, ומעתה סרו כל התמיהות והקושיות שיקשר עליהם, והפרח והרחה ומרבין ארבנו עמי, לא כן כלשון הגמרא, בוודאי נפל בתפוסה הרמב"ם והיה לאות ולעד ספרי דידן כתיבת יד מועתקות בכתיבת יד רבנו הרמב"ם, כמו שכאן היה, וזה דווקא לשונו. בעזרת השם, אנחנו קראנו עניין של נושא של ההלל, גם פירוש שהתחלנו, נושא של שער רחמים, וגם הנושא של בורכי נפשי, העניין ששואלים למה לא אומרים אותו ביום, אומרים אותו רק בלילה, ואומרים רק שיראו את המזמור של ראש חודש, ולא אומרים גם בורכי נפשי. בסייעתא דשמיא, שהלימוד הזה יעילו לנשמת יונה, בת רבי יחיא ומרת גנה, תהא נשמתן צרורה בצורה חיים, אמן.